לא כולו עשו שלום. לא כל העם, רוב העם ברוך השם טוב, אבל יש בינינו אנשים שנעשו רעים. עמידת הבושה כבר לא קיימת. הבושה הייתה תמיד חומה ומגן על האדם שלא יידרדר למעשים לא נכונים. בעוונות הרבים היום מידת הבושה נפרצה. ממילא הכל, יש דברים שאנשים היו מתביישים לדבר בהם, לחשוב בהם. היום נעשו דברים של מה בכך. בעוונות יש כל מיני המצאות שהמציאו אותם כוונתם לטובה, אבל יש בהם רעות נוראות. והרבה נהרסים, והרבה משפחות נשברים. הדברים האלה הם לא לפי רצון השם. השם לא חפץ באלה. והוא מעורר אותנו, והוא שולח לנו כל מיני תזכורות. כמה טובות וכמה ניסים ונפלאות עשה לנו בכל הקיום שלנו כאן, מאז שחזרנו, בכל הקיום שלנו בגולה. כמה ניסים ונפלאות עשה איתנו השם. וזה לא סתם, זהו קורא לנו בחיבה, באהבה. אבל כשלא שומעים, אז לפעמים, חס ושלום, יש טלטלות קשות, כמו הגזרה הנוראה הזאת, ששייכת לכלל ישראל, לעורר דקה, למה נבחרה דווקא המשפחה הקדושה הזאת, אף אחד לא יודע. ולא יכול לדעת. הרשיך הקדוש דיבר בזה,